איוש, כתבתי שיר, קוראים לו אטלנטיס, אני אקריא אותו. אני לוגמת ברק עדבות לאור ירח, מן טהור מרחף ממעל, נושק לשפתותיי, מטפטף עליי כניצוצות מטאור פלאי, שק יהלומים לחבוט בו. אני בוראת לי עולם וטובעת בו, אטלנטיס, אטלנטיס עד כלות נשמתי. בוא, בוא, בוא אליי, תשוט בתוך עוונותיי הסוחפים, מים קדושים נוזלים עליי, תטביל אותי פעם אחר פעם כי לא נולדתי ביראה. לשד עצמותיי מנגנת לחשי מנגינת אטלנטיס, מתופף בקצב פעימות ליבי, דם, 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 דם. DNA נשפך מסתלסל בין טלטליי השחורים, מדגדג את עצם זנבי. אל תאמר את שמי בקול, רק תלחש, אטלנטיס. אני אי, אני בדיה, אני המבול הקרב ובא, חרבות מזמרות ממעמקים, אטלנטיס. אני צוללת אל האופל, מסתעפת בעומקו ואפלטון בעקבותיי. ברוך שעשה את הים הגדול, רק אל תאמר את שמי בקול.